תקשיבי שחם בחוץ ברמות מטורפות. טוב, בוא אני פה עם חברה שלי ואחותה משוגעת, היא די משוגעת, כן. ועברנו רק חצי דרך וחם ברמות ואנחנו ככה. טוב, את יכולה להתקדם, תודה. יואו, רבי. אני לא יכולה. יאללה ביי, זה חם. תקשיבי שחם ועשינו מקלחת. חתמנו פשוט את כל השיער. מי שיודע איזה מקלחת, אז מקלחת, כן. יופי. היא מעלה את זה כל הסטטוס, ולי יש יוטיוב, אז אני מעלה לכם. יאללה, אני אלך באוטובוס. יאללה, יש לי זה. יש לי פה, כן. יחד. לא, תקשיבו, עכשיו בא האוטובוס ופספסנו אותה! סתם, אין לנו רב קו. יש לנו פה רב קו, אבל כאילו אנחנו לא משתמשים, כי אין לנו מתנה. אמא שלי אמרה לי שהיא אין הולכת לך רב קו? בטלפון. אין לי עדיין. לי יש. יש לי פשוט, אמא שלי עדיין לא התאינה לי. קיצר חם מוות. תעשי שנייה ככה. תקשיבו. תראי. די, לגעתי בלבובו, תראו איזה חמור. יופי. טוב, אנחנו הולכות כמו צב, אז כן, הילוך מהיר. שחם מוות, אנחנו צריכות לעבור את כל זה. תודה רבה. את כל זה, ואנחנו גרות בי"ז, אז כאילו. ובאשדוד, כן. חביבי, לא לגור לי בדובאי. Come to דובאי. חם לי כמו בדובאי. הייתי בדובאי הרבה פעמים, וחם. עוברות את הכביש. לא לחשוב שאני פתחנית, כן? אני לא פתחנית. בדובאי? לא, הוא בתאילנד. בתאילנד. חם לי. אני צריכה להחזיק לה את הזה. תביא. טוב, תקשיבו שחם לי ואני צריכה פה שתי תיקים. אחד תיק של אחותה, שקופיה פה, ועוד תיק עם 1,000,000 קילו, ואין לנו מגירות בבית ספר, אוקיי? אין לנו קולר, אין כלום. כמו לא יודעת מה. היא לוקחת שתי תיקים לבית ספר? ככה, מסתכלים עליי, כאילו אני לא יודעת מה. ביי ביי. וואי, זה כבד לי. זה כבד לי פה, כואב לי. איי.